ביו? מה הביאו למעייני? פנסים. מי הביא למעיה? תגידי תודה. תודה נטע ויובל, תגידי. מאיה, כבר היית 4 פעמים את מאיה על הבוקר. פעם חמישית, יאללה. חמישית ואחרונה. מי הביא לך את זה? ומי עוד? מי עוד הביא למעייני מתנה? נטע ויו? כן. מה הביאו למעייני? מה? מי הביא למעיה? כן. נכון? מה מאיה עושה? היא שמה את זה על הראש? נפתחת ונשחק. מה, היא שמה את השקית על הראש? תגידי להם תודה, תגידי תודה. תודה נטע ויובל, תגידי. יופי. מה מאיה אומרת? זהו, אין. נגמר. די כבר, שיגעת אותי. אין. נגמר. די. נגמר הסרטון. ראינו את זה 5 פעמים על הבוקר. עכשיו היא רוצה להתבצע. מאיה? איפה מאיה גרה? איפה מאיה גרה? איפה היא גרה מאיה? בגט? גדרה. ואיך קוראים לאמא של מאיה? איך קוראים לאמא של מאיה? דודה. איך קוראים לאמא של מאיה? אורי. איך קוראים לאמא של מאיה? Maya.